יעקב אבינו, שהוא ברח, ויקח מאבני המקום, ויעשה מרשותיו. מה זה כל כך חשוב לדעת? שהוא לקח מאבני המקום. אם היה לוקח משהו אחר, קרית, מה זה חשוב הדבר הזה? ולמה מאבני? רש"י אומר שבגלל חיות רעות הוא עשה לעצמו כזאת סגירה עם אבנים. נכון, הוא צודק. אם יש חיות רעות, חייבים להתגונן. אבל מה זה חשוב לנו הדבר הזה? ואחר כך הוא לוקח את האבן ומקים אותה מצבה. מה זה חשוב? צריך, נכון, מצבה מצבה, אבל עיקר עבודת השם. ואחר כך הוא מגיע, רחל, אומר לרועים, למה זה? לא, האבן כבדה. והגל את האבן. מה, מה אכפת לי? מה, מה אתה רוצה לומר שהוא גיבור? אנחנו יודעים שהוא גיבור. קשה לדעת. ואחר כך, כשהוא נפרד מלבן, לקטו אבנים ונעשה גל. מה זה משנה, עשה גל או עשה גל? הסכם עם לבן. ובסוף, כשהוא חוזר, מגיע לארץ ישראל, מצבת אבן. מה זה צריך להיות כל האבנים האלה? תשובה. אבן זה קשה. העולם הזה הוא קשה, הכל קשה, כמו אבנים. יש קשיים כאלה, יש קשיים כאלה. הכל קשה. דבר שהולך בקלות, חשוד. משהו פה לא תקין. וצריך לדעת שככה העולם. מלא אבני נגף. אפשר להתגבר, חייבים להתגבר, יכולים להתגבר, אבל יש אבני נגף. חז"ל אומרים, כל תלמיד חכם שאינו קשה כאבן, כברזל, שברזל אינו תלמיד חכם. זה לא אומר שאתה צריך להיות אכזרי, שנאמר, ארץ אשר אבניה ברזל. מה אכפת לי, אבנים ברזל או לא ברזל? הארץ הזאת, האבנים הן קשות. וכיוון שכן, תלמיד חכם הוא צריך להיות קשה כברזל. מה זה קשה כברזל? עמידות נגד הקשיים. אם אין קשיים, ברוך השם. אבל אם אין, לא צריך להתקפל בגלל שיש קשיים. זה נקרא מידת הגבורה. יש מידת הגדולה, רעיונות גדולים ונשגבים. קדושים וטהורים. אבל כאשר נתקלים בקושי, מתקפלים. יש מאמר של הרב קוק במאמרי הראייה, הגדול והגיבור, על הרב שמואל מוליבר. יש תלמיד חכם גדול, עם רעיונות גדולים נשגבים. אבל כשהוא נתקל בקושי, הוא מתקפל. יש שהוא גיבור,
מתגבר, ממשיך. הרב שמואל מוליבר היה גיבור. היו עוד גדולים, אבל הוא היה גיבור. גם הרב קוק היה גיבור. הקדוש ברוך הוא גיבור. האל הגדול, הגיבור. הוא גדול, עולם, מיליון, נשגב, טהור וכו'. אבל הוא גם גיבור, מתגבר ופועל ומקדם ולא מוותר על שום דבר. זה במסכת תענית דף דלת עמוד א'. כל תלמיד חכם שאינו קשה כברזל, אינו תלמיד חכם. שנאמר, ארץ אשר אבניה ברזל. ונאמר, כפטיש יפוצץ סלע. הפטיש הוא עוד יותר חזק מהסלע. קוראים לדבר הזה בעברית עמידות. ובאנגלית המציאו מילה חדשה בשנים האחרונות, resilience. זה אדם שלא נותן למאורעות לפגוע בו. אם כן, מנינו חמישה פסוקים עם אבנים. כלומר, יש בעולמנו חמישה דברים קשים. הדבר הראשון הוא, כפי שאמרנו, פרק כ"ח, פסוק י"א, ויקח מאבני המקום וישם מראשותיו. רש"י, הסען כמין מרזב סביב לראשו, עיקר שבטי חכמים, כי לתת תחת מראשותיו ממש די באבן אחת, אלא שם מרזב, מהכה, שירא מפני חיות רעות. זה הדבר הראשון. הקשיים שיש בעולם הזה בעצמו, בטבע. הטבע של העולם הזה הוא קשה. יש חיות רעות ועוד דברים. אז מה? לא צריך לבכות, לא צריך להתעונן, צריך לבנות הגנה. הלאה. כ"ח, פסוק י"ח. וישכם יעקב בבוקר, ויקח את האבן אשר שם מראשותיו, יש לי עוד דוגמה של דברים קשים בעולם הזה, קורונה. זה קשה, אבל מחזיקים מעמד ולא שמים לב. י"ח של פרק כ"ח, וישכם יעקב בבוקר, ויקח את האבן אשר שם מראשותיו, וישם אותה מצבה, ויצוק שם אל ראשה, ויקרא שם במקום ההוא בית אל, אולם לוז, שם העיר, לראשונה, וידר יעקב נדר לאמור, אם יהיה אלוהים עמדי, ושמרני בדרך הזה, אשר אנוכי הולך, ונתן לי לכם לאכול, ובגד לשבוש, ושבתי בשלום אל בית אבי, והיה השם לי לאלוהים, והאבן הזאת אשר שמתי מצבה יהיה בית אלוהים, וכל אשר תיתן לי עשר עשרה. וכן, זה לא אבן הגנה מפני תקלות העולם הזה, זו אבן שהיא עבודת השם. פה יהיה בית מקדש, לא העולם הרוחני, הגשמי,
אל העולם הרוחני. גם העולם הרוחני הוא קשה. היצר הרע הוא קשה. חזל אומרים הוא קשה כאבן. צריך לפוצץ אותו. לא להתפייס. לא לוותר. וגם לא לומר הבלים. היצר הרע צריך להעלות אותו. לקדש את החומר. עזוב, עזוב. זה מסילת ישרים פרק אחרון. אתה עדיין בפרק הראשון. אפילו לא. אתה על הכריכה מנסה לעשות חור להגיע לפרק הראשון. אז זה לא יודע לדבר. אלא צריך לכם. אמר לא זוכר מי בקידושין רב חיסדא, מה שאני מעולה מחבריי זה בגלל שהתחתנתי בגיל 16. ואם הייתי מתחתן בגיל 14, הייתי אומר, גירה בעיני דשטן. חיצים בעיניים של השטן. שטן לא מסתדרים איתו, יורים על המקום. והעולם הרוחני הוא גם קשה. הוא נעים, לא אמרנו שהוא לא נעים. גם העולם הזה, שאמרנו קודם, יכול להיות נעים מאוד. הוא קשה. יש אדם אוהב לטפס על האברסט, זה נורא קשה, אבל נעים לו. מי אמר שקשה ונעים, זה לא הולך יחד. דבר שלישי, פרק אבטט, פסוק י. קודם פסוק ח', ואמרו לא נוכל לשקוט הצון, עד אשר יאספו כל הדרים וגללו את האבן מעל פי הבאר. ויהי כאשר ראה יעקב את רחל בת לבן אחי אמו, וצון לבן אחי אמו, ויגש יעקב ויגל את האבן מעל פי הבאר, ויש את הצון לבן אחי אמו, וישק יעקב לרחל, וישא את כל אויב, ויגל יעקב לרחל. זה נישואין. זה הדבר השלישי שהוא קשה. נישואין זה קשה. זה לא סיבה לא להתחתן, אבל מי שהרבה במערב כבר לא מתחתנים. כי הם עצלנים, הם בטלנים. אז למה להתחתן? מכיר בחורה, נהנה, או לא נהנה, שלום. בחורה אחרת, נקסט. לא אמרנו שזה לא קשה. זה קשה. למה זה קשה? כי זה שני אנשים שונים. ויש ניגודים. ניגודי רצונות. ניגודי מחשבות, ניגודי רגשות, ניסויים, זה לא ירח דבש. זה דבר שתובע הרבה מאמצים, הרבה מסירות, הרבה נתינה, הרבה דיבורים כדי להסתדר יחד. כל מי שמתרתן, אחרי זמן קצר, בוכה, בוכה, בוכה. אבל מי אמר לך שזה כמו לידה? זה דבר קשה. קשה זיווגו של אדם. כי קריאת ים סוף, אומר המהר"ל, בהתחלת מסכת סוטה, חידושי מהר"ל, שם זה בסוטה, דף ב' עמוד א', מה זה קשור קריאת ים סוף? קריאת ים סוף זה להפריד בין אדומים. הוא חותך בתוך המים וזה נפרד. ומה זה זיווגו של אדם? זה לחבר בין השונים. אותו דבר. להפריד בין אדומים, חותך במים וזה... אומרי הציבור...
זוגות מתאימים. יש זוגות שרוצים להתאים ומוכנים להשקיע במאמץ. הוא מאושר ואתה מקווה שהוא מאושר. זה לא אומר שנוקשה. גם בן אברהם לשרה גרשת בן אברהם. אמר השם לשרה, אמר השם לאברהם כן, תשמע לשרה, גם יצחק נפטר, יצחק רוצה את המלך עשיו ורבקה את יעקב, גם יעקב ורחל, אבל אם אני בנים אם לא מתעלות קשה גם לאה, כי סיפור לאה מבואה יעקב אהב רחל מיליה, פעם יותר, אחרי מיליה, אז זה מיליה, שהיא פחות. באמת זה ככה. לקח המון המון זמן. עד שיעקב אבינו התרומם לדרכה של לאה, רחל הייתה פחות מדרגה מיעקב אבינו. ולאה הייתה מדרגה יותר מיעקב. הוא אפילו לא חשב להתחתן. רק בבוקר יהיה. הלו, את רואה? כן, ככה אומרים. אבל אני התחתנתי, לא? לא, התחתנתי. אבל מה, את התחתנתי? כן. אתה לא רוצה להתגרש. אני רוצה. אתם שומעים את זה? היו קשיים? אבל יש לי סבור. ואהבו מאוד. דבר רבי אמרנו הוא נפרד מלבן שרדף אחריו להורגו למד אלף ממבב ויאמר יעקב לאחיו לקטו אבנים ויקרו אבנים ויעשו גל ויאכלו שם על הגל ויקרא לו יעקב יגר סעדותה, ויקרא לו לבן יגר סעדותה, ויעקב קרא לו גלעד, ויאמר לבן, הגל הזה, עד בני ובנך היום, על כן קרא שמו גלעד. אבן, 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 אבן. הקשרים בינינו, עם ישראל, ואומות העולם, הם גם קשרים קשים כאבן. לא להיות נאיבי. הציונים השמאלנים אמרו למה יש אנטישמיות? כי אנחנו לא פרודוקטיביים. ככה החליטו. אנחנו לא עצמאים, אנחנו תלותיים. בסדר, בסדר, זה לא נכון, אבל יהיה לנו מדינה. אז נחיה בשלום עם כל המין האנושי. ממש לא ככה. פוגרומים, מלחמת השחרור, מלחמת סיני, מלחמת ששת הימים, מלחמת ימי כיפורים, בלי סוף. אז לאט לאט השמאלנים אומרים, זה לא הולך כך. כנראה זה לא הולך. זה לא, זה לא בגלל שאנחנו כביכול לא יצרנים וכו' וכו'. אלא שנאת עולם לעם עולם. בידוע, עשיו שונא ליעקב. ולמה נקרא הר סיני? כי משם ירדה השנאה לעולם. למה הם שונאים אותנו? אפשר לומר להם שלא ידברו בקול שם. למה הם שונאים אותנו? מה עשינו להם? מה יעקב אבינו שואל הגאון מבילנה בפירושו על אגדת פסח? מה יעקב אבינו עשה רע ללבן שהוא שנא אותו? הוא התרתן עם ביתו,
ועשה אותו לעשיר, מופלג. אז למה לבן שנא אותו? כי הוא שנא אותו. כך אומר המהר"ל. דע שהגויים שונאים אותנו. זה אני יודע בלי המהר"ל. לא אומר המהר"ל, לא בגלל איזה סיבה. שאם תתקן את הסיבה, אז לא ישנאו. בלי סיבה. וגם המצרים שנאו אותנו. אבל בלי שלא עשינו להם שום דבר. הרמב"ם מסביר בגרת תימן. הם שונאים את השם. הם שונאים את התורה. אבל אי אפשר לעשות שום דבר נגדם. אז הם שונאים אותנו. כי אנחנו הצינור. הר סיני, סינה. אבל בסוף זה יסתדר, בסוף זה יסתדר. דבר חמישי, עם האבנים. פרק למד ה, פסוק י' ד'. ויצב יעקב מצבה. במקום אשר דיבר איתו מצבת אבן, ויסך עליה נסך, ויצוק עליה שמן, וכו' וכו'. לפני כן ויאמר לו אלי, אני אל שדי פריאור וגוי וקהל גויים יהיה ממכה, מהארץ הזאת אשר נתתי לאברהם ליצחק, לך אתננה ולזרעך אחריך אתנתה. הדבר החמישי, ארץ ישראל. ארץ ישראל זה דבר קשה. צריך הרבה מסירות לבנות את ארץ ישראל. זה לא בא ברגל. צריך מסירות לעלות, וצריך מסירות ליישב את הארץ, וצריך מסירות להקים מדינה, וצריך מסירות ללכת לצבא ולהילחם, וצריך מסירות לגור פה בקטן וצפוף, וכן הלאה. זה קשה, ארץ ישראל. שלושה דברים נקנים וייסורים. תורה, ארץ ישראל ועולם הבא. אומר הרב קוק בעניה, בהתחלת ברכות, כי אלה דברים מעל הטבע. עולם הבא מעל הטבע. והתורה מעל הטבע, וגם ארץ ישראל זה מעל הטבע. אבל מי שזו ארץ פה, ארץ, ארץ, כל זאת מעל הטבע. ארץ ישראל זה קשה. חמישה דברים קשים. קשיי העולם הזה, שתיים. עבודת השם, שלוש. נישואים, ארבע. קשרים עם האנושות, חמש. ארץ ישראל. אז מה הפתרון? חזק ואמץ. בספר יהושע פרק א' כתוב שלוש פעמים חזק ואמץ. מסביר רש"י. לפי ההקשר. חזק ואמץ בתורה, חזק ואמץ בצבא, חזק ואמץ בדרך ארץ, בעבודה, פרנסה. שלושה דברים קשים. אבל אמרנו חמישה, בסדר. תלוי איך מסכמים. ובגמרא ברכות למד בית. ארבע דברים צריכים חיזוק. חמש, שלוש, ארבע. תורה, תפילה, דרך ארץ, לא זוכר, גמילות חסדים, משהו כזה. ללמוד תורה ולקיים תורה זה קשה. וגם תפילה זה קשה. אדם מתפלל, מתפלל, וזה לא מתקיים. אנשים מתלוננים, תראה, התפללתי 40 יום, והכל עניין. ומישהו חתם לך? זה קשה, אז מה עושים? תתפלל הלאה.
קווה אל השם, קיוויתי ולא קרה כלום. לא? קווה אל השם, חזק גם מסביבך, וקווה אל השם. ודרך ארץ, הכוונה פרנסה. פרנסה זה דבר קשה. תמיד זה קשה. עם הקורונה, מיליון מובטלים. אחרי הקורונה, לא בטוח שיחזרו. כי בגלל האוטומטיזציה, מקצועות נופלים, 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 נופלים. הכל על ידי מכונות. אנחנו מכירים את זה. אז מה יהיה עם כל האנשים האלה? אני לא יודע. מקצוע אחר. אבל לא כל אחד יכול ללמוד מקצוע אחר. מצאת את הדברים? מה? מעשים טובים. תורה, תפילה, דרך ארץ, מעשים טובים. מעשים טובים בדרך ארץ. ומעשים טובים. אתה עושה מעשים טובים למישהו, יורק לך לפנים. כפוי טובה. זה קשה. תמשיך לעשות מעשים טובים. היה רב אחד, עזר להרבה אנשים. תודה רב, תודה, תודה. הרבנית נתנה לו שקית עם אבנים קטנות. אמר, מה זה? כל מי שבעלי הרב עוזר לו, בסוף זורק עליו אבנים. אז אם אתה יכול לעשות לנו טובה, תזרוק אבנים קטנות, אוקיי? קוראים לזה שנאת המתים. כפיות טובה שמתפרת לרע. תמשיך לעשות מעשים טובים. ספר תומר דבורה, פרק א', המלאכים אומרים לקדוש ברוך הוא, אתה נותן חיים לבן אדם, ובאותו הזמן הוא משתמש בחיים כדי לפגוע בך. אם מישהו פוגע בך, תסגור את הברז, אל תיתן לו חיים. אומר הגזור, אני נותן. אומרים לו המלאכים, אתה מלך נעלב. אמר, אני מלך נעלב. מכאן אומר תומר דבורה רבי משה קורדובר הרמק, אם אתה עושה טובות לבן אדם, הוא משתמש בטובות האלה נגדך, תמשיך לעשות לו טוב. זה כבר בלתי אפשרי כמעט. נכון. ספר תומר דבורה, זה מוסר עילאי. אנחנו רק מבינים את זה, כדי להראות את הכיוון. ופעם סיפרתי סיפור, כדי להדגים את זה. יש חולה בבית החולים, סובל. מתכופף הרופא לטפל בו, עם הידיים, פח, דוחף את הרופא. כי הוא כועס. אבל הרופא, כועס. אומר הרופא, תתפסו את הידיים. תופסים לו את הידיים, מתכופף פעם שנייה עם הרגליים, פח, בבטן. תתפסו לו את הרגליים. פעם שישית מתכופף, החולה אוסף את כל הרוק שלו ויורק לו בפנים. עכשיו הוא יצא מן הכלים. לא, הוא אומר, מגבת. המצאתי את הסיפור הזה, יושבת אישה, זה היה אישור לנשים, אחות בבית חולים, ראיתי את זה המון פעמים, הרסה לי את כל זה. חשבתי שאני המצאתי, והיא אומרת שהיוונת את זה. טוב, סימן שכיוונתי לדעת, לא יודעת מי. בכל זאת צריך לעשות טובות לאנשים. גם אם הם כבויי טובה, גם אם הם לא אומרים תודה. עשינו רק טובות ללבן. ועשו טובות למצרים, יוסף הציל את מצרים. ובגרמניה כל כך הרבה יהודים מסרו את הנפש. עשינו טובות. והנה, ארבע דברים צריכים חיזוק. מה הכוונה צריכים חיזוק? זה לא בא בקלות. אתה חייב להיות עקשן. ידוע, רבי עקיבא.
אבנים שחקו מים. למד, למד, למד בישיבה. לא הבין כלום. קורה, לא בישיבה הזאת. לומד, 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 לומד. הגיע לגיל 40. הוא לא מבין כלום. בסוף הוא אמר, אולי אני ארד מזה. לא. אבנים שחקו מים. ובסוף, והבאים ישראל אמרו, עקיבא הזה, וגם אלעזר הזה, שכל חלש. לא זאת את הביטוי. הטיפשים. בישיבה קראו להם הטיפשים. טוב שיהיו בישיבה. לא מזיקים. וקראו להם הטיפשים. כתוב אצל חז"ל. ובסוף רבי עקיבא נעשה הרב הכי גדול מכל עם ישראל. איך הוא עשה את זה? עקשן. עקשן, בסוף, הוא נעשה התלמיד החכם הכי גדול של עם ישראל. גם פה כל תלמיד. הוא לא יכול להיות התלמיד החכם הכי גדול מעם ישראל, כי יש כמה תלמידים. אז הוא יהיה משותף. כן, גם פה, אבנים שחקו מהם. אם כן, אלה הם אבני הנגב. הזרועים בדרכו של יעקב. עד כאן היום, בעזרת השם.